שלא זכו בתחרות שירותי קומפוסט, אבל הם די נעים למראה. יש להם כל מיני אלמנטים. ראית את האלמנט של המשקולת? יפה מאוד. יפה מאוד. יש פה שני תאים שכל פעם מעבירים את התא כשהוא מלא לצד האחר, ויש פה ריח חזק של שתן. מצוין, זה חשוב להגיד לוידאו, כי לא היו... חשוב להגיד לוידאו, ואנחנו... שמע, סרטון הסברתי, אנחנו בוא נבדוק למה יש ריח חזק של שתן בשירותים האלה. האם זה בגלל שמשתינים עליהם מבחוץ? לא. האם זה בגלל ש... מה עוד יכול להיות ריח של שתן? ש... שמשתינים עליהם מבפנים? לא. הסיבה שיש להם ריח חריף של שתן היא בגלל התחתית. אתה רואה את התחתית שלהם? היא עשויה מבטון. הבטון הזה נספג בשתן. כולנו מכירים את אפקט הסמטה המושתנת, נכון? יש שם ריח מאוד חזק של פיפי, אנשים משתינים על הקיר, על הבטון, זה נספג בבטון ונשאר שם ריח במשך חודשים. אז לא לעשות זאת בבית, לחפור בור ישר לתוך האדמה, ואם אין אדמה, אז תחשוב על משהו אחר. אז דלי, כן, דלי ולרוקן אותו. גם פה יש ארובה, אני רואה. גם פה יש ארובה, ואתה רואה כמה הארובה לא עזרה.